נשאל מחר את האורחים. הנה איפה? הנה. זה פרפר. מי תופס? יש לזה אישור של ה-FDA וזה מגיל 0. הנה תחנה. חתולה. עולה חתולה לבנה. זה מאוד מרגיע אותם. עולה גם חתול. מניב זנב. טו טו טו. השמש שוקעת. דובון רואה איך השמש. יש את הסוואד. הולכת לישון. שקעת. התבלבלתי. יורדים. מי יורד בתחנה? אני, ילדה בשמלה ורודה, תרדי. לרדת מהרכבת. דובון. רד מהרכבת, דובון. רד. יורדים. ילדה. יורדת. חתול. יורד, מניב זנב בעיגול. נגמר הטי. עכשיו אנחנו עושים קקו. יאללה. טרקטור.